שלום לכולם, עד עכשיו היו הרצאות מנומסות ודיפלומטיות, ועכשיו ננסה לסכסך. הייתי רוצה להתחיל מהשאלה, הציגו אותי, אבל נשמח, אני אסף זגריזק, אני כתב תחבורה בגלובס. לפעמים כאילו עדיף להתחיל נראה לי מהגדרות מילוליות של הדברים, מה זה צדק בכלל? כשאנחנו מדברים על פער בין כלכלי וחברתי בתחבורה ובין רצוי ומצוי. אז אולי שווה רגע להתעכב על מה זה אומר צדק, מה זה צדק ומה זה צדק בתחבורה. עומר, אתה יכול להתחיל. אתה יכול להתחיל בסיפור. כן, כן, מה לכלכלנים ולצדק, זה בדיוק העניין. אני חושב שזה באמת, זה בדיוק הסיפור האחרון שסיפרתי, זה כמו לנסות להבדיל בין רצון לצורך, כן? אני לא יודע, צדק זה באמת בעיני המתבונן. אני יכול להגיד שכלכלנים אנחנו כן חושבים על סוגיות של רווחה חברתית, אז מבינים שיש חשיבות לשוויון בהכנסה. אז זה כך כלכלנים מסתכלים על זה. שוויון בתוצאות, שוויון בהזדמנויות, לא יודע מה זה צדק. אבל מה אתה חושב? איך מערכת תחבורה לא רק יעילה, אלא גם צודקת צריכה לראות? למה היא צריכה להיות צודקת? כן, זה באמת, אני לא, אתה יודע, זה כמו שתשאל אותי, האם מסעדות צריכות להיות צודקות? אני לא מבין אפילו מה זה, באמת. אולי איש הצדק יושב בקצה השני. א', למה מערכת תחבורה צריך להיות צודקת? כי כל גרוש במערכת תחבורה מגיע מהמיסים שלנו, ואסור שממשלה מתנהגת בצורה לא צודקת. אסור. בחברה הדמוקרטית כל החלטה צריך להיות צודקת. וגם אי אפשר להצדיק מה לא צודק. יש קשר מילולי, לינגוויסטי, בין צדק והצדקה. מה שלא צודק אי אפשר להצדיק. כשאנחנו עושים זה כל יום זה משהו אחר. אבל אם אתה חושב על זה בשקט אתה לא יכול. מה זה מערכת תחבורה צודקת? מערכת שמאפשר לכולם להגיע בזמן סביר, בכסף סביר, במאמץ סביר. מאוד פשוט. מאוד פשוט, וכרגע זה לא המצב. ורוב המשאבים שלנו הולכים לאנשים שכבר קל להם להגיע. וזה לא צודק, ואנחנו מצדיקים את זה כל הזמן על פי עקרונות של כלכלה. שהמצאנו כל מיני דרכים לתת ערך להשקעות שלנו, והמצאות מהאוויר, שאפשר להמציא דברים אחרים, שיש להם הרבה יותר ערך בפועל לאנשים, וערך בפועל לכלכלה. אבל אף אחד לא השקיע בזה, לחשוב על זה, אפשר לתת לזה ערך. אז יש לנו מערכת תחבורה לא צודקת בארץ ובכל העולם, ויותר עצוב שאנשים לא מוכנים לחשוב על זה, מה זה צודקת. ואני חושב שהגיע הזמן לחשוב על זה ברצינות, וזה לא עניין של טעם, זה עניין של לחשוב סיסטמטי. ואז אתה מגיע למשהו, אולי לא כולם מסכימים על כל פסיק, אבל נגיע רחוק ביחד, אני בטוח. התייחסויות? אני אגיד רגע קודם שיש שכבה אחת שנגעת בה, והיא מאוד משמעותית. אגב, היא קשורה לרפורמת התעריפים הראשונה של דרך שווה, של להגיד קודם כל, שנייה מערכת צודקת במובן של אני מחלקת את המשאבים. לדוגמה, אני אזכיר לכם, אך לפני כמה שנים היו תעריפים עירוניים שונים לכל עיר בהתאם לכמה ראש הרשות היה מגיע לירושלים. היו שני קווים שהיו יוצאות מאותו עיר, מגיעות לאותו עיר, ושני הקווים האלה היו עם שני תעריפים שונים. זה רגע שנייה נתחיל בשכבה בסיסית שאומרת צודקת במובן הזה שיש איזה שהם קריטריונים שקופים שדרכם אני מחלקת לפחות את התקציב שלי ואת הסובסידיה שלי. זה אני חושבת שאנחנו יכולים להסכים על זה across the board. אני חושבת שזאת שאלה מעניינת, אבל אני כן אגיד שלא בהכרח, קודם כל אנחנו בעולם של משאבים מוגבלים, בסדר? ולכן אנחנו אף פעם לא נצליח לאפשר לכל האנשים במדינת ישראל
להגיע בדיוק באופן שבו הם היו רוצים ובזמן שהם היו רוצים לכל מקום. זאת נקודת... אני חושבת רגע שההבנה הזאת שאנחנו במשאבים מוגבלים ואנחנו צריכים להגיד שרגע צריך, הרי אתה בסוף בוחר איפה אתה שם את הכסף ואיפה אתה לא שם את הכסף, וגם תמיד יהיה, אני מבחינתי הסיפור של התנאים הפיזיים שדיברתי עליהם בתחבורה הציבורית אומר שבהכרח, בסדר, כשאני חיה במרחב עירוני ככל הנראה יהיה לי יותר קל להגיע למקום תעסוקה שלי, להגיע להשכלה, להגיע לשירותים החברתיים, מאשר במרחב הכפרי, ואין ספק שגם על זה וגם על זה צריך לחשוב על קריטריונים. אני לא בטוחה שכשאנחנו נכנסים לתוך הדיונים האלה של הצדק לא צדק, אנחנו מתקרבים יותר למערכת צודקת. זה ככה מניסיוני בתוך המערכת. יותר החוויה שלי שבכל תקופה איזשהו צד מנצח, עכשיו אנחנו בתחבורה שהיא חברתית, עכשיו אנחנו בתחבורה שהיא תומכת בהקמה של המטרופולינים, ואנחנו לא ממשיכים להתמקד באיזה סוג תחבורה ציבורית יכול להתאים לכל... אני חייב לחלוק על זה שעכשיו אנחנו בתקופה שמתעסקים בה בצדק בתחבורה. לא התכוונתי עכשיו. לא, ברמת הסיסמאות, נכון, כלומר, כן. נכון. בסיסמאות אנחנו טובים. כן. רגע, אז ענן בבקשה, ואז... אז אני חושב שאנחנו קצת מסתכלים על השאלה הזאת, כאילו מערכת התחבורה היא מערכת נפרדת ממערכות אחרות. אני מסכים עם ההגדרה של צדק, היא גם צדק בניהול המשאבים. בסוף המשאבים מוגבלים, וזה לא רק תקציב הסובסידיה של מערכות התחבורה או התחבורה הציבורית. המשאבים הם גם פיתוח, גם כלכלה, גם קרקעות, גם לאפשר לאנשים להגיע לשוויון הזדמנויות, להיות שותפים במשק ולנצל את מלוא הפוטנציאל שלהם בתוך הכלכלה הזאת. וכלי אחד מתוך זה תחבורה ציבורית. תחבורה ציבורית גם כדי להקל נגיד על גודש בכבישים, גם כבישים פריפריאליים, איפה שכנראה בינתיים לא ניתן לשים אגרות גודש, אבל גם כדי פחות להקצות קרקעות, אבל גם ככלי שיכול לפתח הזדמנויות, להביא פרויקטים, להביא פיתוח, ובסוף לא לייצר את self-fulfilling prophecy של פה יותר, יש יותר פעילות כלכלית, פה יותר להשקיע, אז פה אנחנו שמים עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר ועוד יותר, לשים את המשאבים בצד אחד. אז בואו נרד באמת לרזולוציות יותר קטנות. האם לדעתכם התפיסה של רשות תחבורה ציבורית ושל משרד התחבורה, שכל מקום בארץ צריך להיות מכוסה בתחבורה ציבורית, גם אם היא בתדירות נמוכה ובקווים לא יעילים, האם זו הקצאה צודקת או לא? התשובה בשבילי לא. זה פשוט טמטום. כאילו, השאיפה למערכת תחבורה צודקת, א', זה לא רק תחבורה ציבורית, זה כל האמצעים ביחד צריכים לייצר מערכת צודקת, אוקיי? והאתגר שלנו שהוא, בחרנו בכלי אחד שהוא לא נגיש להמון אנשים, ובנינו אולם סביב זה, ואז הוא עושה את זה הכל מאוד יקר. אם מלכתחילה היינו בוחרים כלי שרוב האנשים יכולים להשתמש בו, לא הרכב הפרטי, היינו בונים אולם אחר לגמרי, היה הרבה יותר זול והרבה יותר יעיל לייצר מערכת תחבורה, אני חושב. אז כאילו, השאיפה למערכת תחבורה צודקת זה משהו לטווח מאוד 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 ארוך. זה משהו שמצפן שמביא אותך לשם, אבל להשקיע היום כדי כאילו לעשות משהו לאנשים, ובפועל יושב, אני מבין, בן אדם אחד באוטובוס בטייבה, נכון? אז לא עשית כלום, לא קידמת שום צדק. ואם אתה רוצה לפנות מערכת צודקת, אתה צריך לשפר תחבורה ציבורית, אם רק מדברים על זה בינתיים, איפה אתה יכול כבר לבנות את המערכת שקיימת, איפה התנאים הטובים ביותר, אבל איפה היכולת להגיע לאנשים לא טוב. ולא חסרים שכונות כאלה עם המון אנשים
שאולי אין להם רכב או רק רכב אחד בבית והבן או בת זוג צריך להסתדר בלי זה, ובלי הרכב הפרטי מאוד מאוד קשה להגיע. וזה גם בתל אביב קיים, וזה בטוח קיים ברמת גן ובהרצליה ובלוד וברמלה וכולי וכולי וכולי. איפה יש תנאים מצוינים לייצר תחבורה ציבורית ברמה מאוד מאוד גבוה, שבאמת משרת אנשים ובאמת מקדם צדק. ובסוף נגיע גם ליישובים קטנים. אבל אין טעם להתחיל שם לבזבז לנו את הכסף שם, ואז לקבל את התלונות של כל הציבור, יושב שם בן אדם אחד ולאן הכסף הולך, וזה תלונה נכונה מבחינתי, באמת לא... כמעט הסכמתי איתך עד שאמרת בסוף נגיע. כי בסוף, שוב, אני לא מתיימר, אני לא מבין מה זה צדק, אני באמת לא מבין, אבל אני חושב, יכול להיות שזה עניין של שפה אחרת. אני מעדיף לראות את הדברים כמטרות ואמצעים. ואולי המטרות זה מה שיושב תחת המילה צדק, אבל שוב ככלכלן שאחרים יחליטו מה המטרות, אני אגיד איך אנחנו יכולים להשיג את המטרות האלו בצורה יעילה יותר, כלומר להגדיל את סך הרווחה. אז ברור לחלוטין לטעמי שהאוטובוס שמגיע, שבעצם נוסע ריק, זה בזבוז אדיר. באיזה מובן? במובן שניתן היה להשיג את המטרות של צדק, שוויון חלוקתי, מה שאתם לא רוצים, השכלה, עם אותו כסף להשיג הרבה יותר. אבל פה לגבי היישובים האלו זו הרבה יותר בוטה. אני ליברל, מצידי שכל אחד יגור איפה שהוא רוצה, וקבוצת אנשים רוצים להקים לעצמם יישוב, אז בסדר, יישוב מבודד, סבבה, שיפצו על הנזק הסביבתי, שישלמו באופן מלא את כל התשתיות. עכשיו, מה קורה במציאות של מדינת ישראל? יש לנו הרבה יותר מדי יישובים קטנים, במקום לחזק יישובים קיימים, מבזבזים שם הון עתק על תשתיות במימון ציבורי, ואחר כך גם שולחים אוטובוס. זה כאילו הדובדבן על הקצפת. זה פשוט, בחרתם לחיות ביישוב מרוחק ומנותק. לבריאות, תפתרו לעצמכם את הבעיות. זה לא תפקיד של מדינת ישראל לשלוח מרצדס עם נהג בגודל של אוטובוס. ואם כבר מתעקשים על זה, תשלחו מונית, תיתנו ואוצ'ר למונית, כן? נועה, היית חלק מהרשות הארצית לתחבורה ציבורית בשנים האחרונות, ועושה רושם שבזמן שהתעסקתם בבאבל, שזה היה מתוקצב איזה 100 שקל לנוסע לפעמים, בתשלום באפליקציות, הסובסידיה בתחבורה הציבורית גדלה פי 5, הנוסעים לא באו, רוב הקווים לא יעילים, ואין שום ערך להשקעה שנעשתה. לא, ראינו את זה עכשיו. כאילו, את הצגת את זה. לא, היא לא אמרה אין שום ערך. בסדר, לא, אני אתן לה לענות. וואו, אם הצלחת לגרום לעומר להגן עליי, אז אנחנו במצב טוב. אני תכף יוצא ונותן לו להנחות, זה נראה לי יותר מעניין. סליחה, אז לא הביא שום ערך, אבל הערך, אנחנו רואים אותו לפחות במספר הנושאים, שזה לא הביא ערך. אולי במקומות אחרים זה כן הביא ערך. תוכלי להתייחס לזה? בואו נתחיל רגע מזה שכן, שנייה כדי שנבין בתוך הסביבה, ודווקא אני אומרת, הזכרתי את זה קצת בהרצאה, למי שהיה פעם שעברה, באמת אנחנו מסתכלים על הנתונים ואנחנו לא מרוצים. בסדר, כמות התשומות שנכנסו לתוך המערכת וכמות הריידרשיפ שגדלה, זה לא תוצאות טובות. אני כן אזכיר שבתוך התקופה הזאת הייתה לנו מגפת קורונה, שאצלנו הנוסעים התאוששו הרבה יותר מהר אגב בכל שאר העולם, ומלחמה. אני לא אומרת את זה כסיפור התירוצים, אבל הדברים האלה קרו באותו זמן שאנחנו מכניסים את התשומות, ואני לגמרי מסכימה שיש לנו בעיית יישום. זאת אומרת... אגב, רואים את הנתונים האלה מתחילת המילניום, כאילו זה לא רק במגפה ובגלל המלחמה, אלא גם לאורך הרבה מאוד שנים רואים שקצב ההשקעה בתחבורה ציבורית הוא ביפר יותר גדול מקצב גידול האוכלוסייה ומקצב הגידול בנוסעים בתחבורה ציבורית. אז רגע גם בתוך הדבר הזה, אחד, אני חושבת שכן הנתונים של השנים האחרונות הם יותר דרמטיים. בסדר, בהקשר הזה אנחנו בעצם רק לאחרונה התאוששנו מהנתוני נוסעים שלנו מהקורונה, זה בטוח נראה יותר גרוע מאז. אני אגיד, אחד, שיש גמישות שהיא מוכרת.
בסדר? לזה שכשאנחנו נמצאים באיזשהו מצב אנחנו מכניסים עוד 1% של תשומות בתחבורה ציבורית, אין לנו ציפייה לקבל עוד 1% של נוסעים. נכון, בעולם שאנחנו בו במערכת מאוד מאוד צרה, אנחנו עם איזה קהל שבוי שנוסע no matter what, אבל דווקא אין לי פה איזה צורך לגונן על המערכת, גם לא כשהייתי בתוכה. זאת אומרת, אני חושבת שחד משמעית יש לנו, אנחנו צריכים להבין היטב איפה נמצאים סיפורי ההצלחה שלנו, בסדר? ויש כאלה, בסדר? יש, זאת אומרת, אם מסתכלים על הנתונים למעלה ברמת המקרו, אז אנחנו כאילו נראה שאנחנו נכנסים תשומות ולא מקבלים נוסעים. אם אנחנו מסתכלים במקומות ממוקדים ומסתכלים בירושלים ומה קרה במכרזים, אז בירושלים היה גידול של סדר גודל של 55% בקילומטרים, והגיעו עוד 35% נוסעים, זה נתונים מאוד מאוד יפים. בשינויים האחרונים שנעשו פה באזור השרון, אנחנו רואים עלייה משמעותית בנוסעים, ובהרבה מקומות אחרים לא, וגם בהרבה מקומות שהם אנחנו אמורים להצליח בהם בתחבורה ציבורית. אגב, מסכימה לחלוטין, באבל היה הסחת דעת, זה הסחת דעת שהיא נובעת מהניסיון הזה לעשות ניסוי וטעייה, ולראות האם יש לנו דרך יעילה יותר להפעיל את התחבורה הציבורית. אבל ישראל היא לא המדינה הראשונה בעולם שמפעילה תחבורה ציבורית, כלומר לא צריך לעשות פה את כל הטעויות כדי להבין מה לא לעשות, בשעה שבכל העולם עושים דברים שהם כן מוצלחים ואנשים מתבססים עליהם. יש שורה של פעולות שברשות הארצית לתחבורה ציבורית לא עשו. למשל, לא עשו הסדרה בענף אוטובוסים כדי להביא למכרזים שבהם המפעילים מתוגמלים יותר על מספר הנוסעים ופחות על מספר הקילומטרים, כדי לעודד אותם למשל לעצור בתחנות. לא בנו מערכת תחבורה ציבורית שהיא היררכית, אלא פיתחו פשוט קווים ארוכים שנוסעים ליעד מסוים ועל הדרך חושפים נוסעים. לא יעלו את קווי התחבורה הציבורית, כלומר זה לא רק עניין של להגדיל את העוגה, זה גם עניין של איך מחלקים אותה. ואני שואל, האם כל הדברים האלו, כל המחדלים האלו שבעצם לא עשו אותם, לא נגרמו בגלל שפשוט התעסקו בדברים הלא נכונים וחיפשו פתרונות לבעיות כאילו שהן בעיות חדשות, בשעה שבכל העולם מתמודדים איתם. אתה מדבר על החטא הקדמון של הלאמת התחבורה הציבורית? לא, אני לא מדבר על ההלאמה מ-96. האמת היא שאני לא בטוחה שזה הניתוח שלי על הבעיה, זאת אומרת שהיה מיקוד במקומות הלא נכונים. אני חושבת שיש כמה בעיות בסיסיות. אחד, אני אגיד שהסיפור של הריכוזיות של התחבורה הציבורית בירושלים היא מה שמקשה עלינו מאוד לנהל את הסיפור הזה. אני חושבת שמשרד התחבורה עשה מוב בכיוון הזה, אבל אין ספק, אגב מה קורה בעולם, שאנחנו מבינים שהאירוע של תחבורה ציבורית צריך להיות מנוהל על ידי רשויות מטרופוליניות, בסדר? וזה מצמצם מאוד את הפער שלנו בין מי שמקבל את ההחלטות לבין הידע שקורה בשטח. לא סתם יש את הדוגמה של ירושלים שהיא דוגמה מוצלחת, בסדר? יש לנו מודל ניהול יותר מוצלח במרחב הזה. אז זה ציר אחד. הדבר הנוסף שצריך להגיד פה, בסדר, בצורה, והוא לא מתחבר, אנחנו בפער תשתיות מאוד מאוד משמעותי בעולם המלאי, זאת אומרת לא בכמה אנחנו מוציאים בצורה שוטפת, בפער תשתיות, איך שנראה תמהיל תחבורה ציבורית שלנו, אנחנו בהטיה מטורפת לכיוון אוטובוסים, ואגב החטא הקדמון, הסימון של זה שאנחנו במשבר תחבורה היה צריך ליפול סדר גודל של 10 שנים לפני מתי שהוא נפל, והיינו צריכים להיות כבר עם רכבות הקלות בכל המקומות האלה. אין אופציה באמת להגיע לתוצאות טובות של תחבורה ציבורית, של מקדמי פיצול, של אנשים שנהנים בלי אמצעים רלוונטיים. רק עם אוטובוסים? אבל העלויות זה הרבה יותר גדולות. אם! יש כל כך הרבה כבישים, 3 נתיבים. אם 24/7 יש נתיב אחד לתחבורה ציבורית, המצב יהיה אחר לגמרי, מהר מאוד. בתוך חודשיים, זה יהיה חודשיים מאוד מאוד קשים, מאוד מאוד קשים, ואחר כך הסיפור, שכחתי שם שכה, אבל... עומר. אחרי הקושי להתרגל לשינוי, אנשים לא רוצים לחזור אחורה. וזה באמת סתם אך ורק דורש אומץ, זה הכל. לא צריך תשתית, לא צריך שום דבר, פשוט אומץ. 24/7 מצלמות ויאללה קדימה. לא צריך לבנות רכבות קלות, נעשה את זה
במקביל. לא לחכות, אין זמן לחכות. אני מסכימה לגמרי שלא צריך לחכות, אני מסכימה לגמרי אגב שצריך לתת זכות הדרך. רגע, אבל אני לא מסכימה לגמרי שעשינו מלא טעויות, כאילו אין... ברור, לא, אבל מהניסיון שלך גם במגזר... אפשר להגיד. כן. אפשר, מחר. אין סיבה לחכות. אני רוצה להמשיך את הנקודה הזאת. ואני אשאל אותך עליה שאלה, ואז אנחנו באמת נתקדם גם לנושאים אחרים. ואם מהניסיון שלך בשירות הציבורי, ויש לך ניסיון של לא מעט שנים, מה גורם לחוסר היכולת לקבל החלטות אמיצות, או כאלה שלא פופולריות? אני לא שואל על הפוליטיקאים. לא, אני לא שואל על הפוליטיקאים, לזה יש לכולנו תשובה, אבל הרבה פעמים גם אנשי השירות הציבורי חוששים לקחת החלטות שדורשות אומץ. אחד, קודם כל אני מאוד מסכימה שזה לא רק אירוע של פוליטיקאים, וגם לי חשוב להגיד שכל הדברים שלי הם לא רק נועדו להחלטות פופוליסטיות, אלא דווקא אני חושבת לדברים ותפיסות שהם יושבים אצל אנשי המקצוע ואנשים שמנסים לקדם את הדברים. בסוף אגב כן צריך גיבוי פוליטי כדי לקבל החלטות אמיצות. בסדר, אני לא חושבת שלא היו המלצות מאוד מאוד ברורות על סיפור הנת"צים ולפנות את זכות הדרך ברשות. אני חושבת שיש יותר אולי קושי לייצר מיקוד מקצועי מאוד מאוד ברור למה צריך לעשות. בסדר? אחר כך כן, כאילו הסיפור של האומץ והחלטות פוליטיות, אני לא, כאילו, מה שנקרא, אולי עומר ירגיש בנוח להיות פרופסור מואב, סליחה, צריך לקרוא לך פרופסור מואב פה בזה? אמרתי, הצגתי את עצמי כעומר. פרופסור מואב זה אבא שלי. ירגיש בנוח לעשות ניתוח על... אבל בעיניי הסיפור שכדי להביא הצלחות בתחבורה ובתחבורה ציבורית, צריך להיות ממוקדים במטרה לאורך זמן. אין כאן רפורמת זבנג וגמרנו. זה הסיפור, זאת הבעיה, בסדר? כי יש לנו רגעים של זבנג וגמרנו. יש פתאום איזה חוק הסדרים שכל הכוכבים מסתדרים לנו ואנחנו מצליחים להעביר משהו. הרפורמה בתעריפים יכולה לקרות כי היה צריך כמה חודשים שמישהו יהיה מרוכז וזה קורה, ואז זהו, שרפנו את המערכות, אי אפשר ללכת אחורה, בסדר? שאר הדברים בתחבורה, מדובר בתשתיות, מדובר בהחלטות שאפשר לקחת אחורה, וצריך להיות ממוקדים עכשיו 10 שנים, הרבה מאוד אנשים בתוך המערכת, גם בתוך התכנון, גם בתוך הרשויות, גם בתוך הפוליטיקה, רק על כאילו משרד התחבורה תראו כמה אנשים צריכים להיות in place וממוקדים במקום, כדי שיהיה אפשר להתמיד בדבר הזה. ובזה, בישראל, באופן כללי, אנחנו לא טובים. כן, אני לא מוריד את האחריות כמובן מהדרג הפוליטי, אבל גם כדי ששר או שרה שכן רוצים לקדם איזשהו מהלך, הם צריכים שיהיה להם תוכנית מוכנה. ולאורך שנים במשרד התחבורה לא היו תוכניות מוכנות. לא היה תוכנית לסלילת נת"צים טקטיים בתוך כמה חודשים, והיו צריכים להמציא את זה מחדש כשהגיע סמוטריץ', ואחרי זה קצת נעצר, כי פשוט לא היה מלאי תכנוני. אז, ואותו דבר לגבי שבילי אופניים, שהנה קיבלו תקציב עתק לבניית שבילי אופניים, ואין מלאי תכנוני כדי להוציא את זה לפועל. קיבלו 6 מיליארד שקלים לסלול נת"צים, ולא סוללים כי אין תוכניות שמוכנות. אחד באחד, במקום שאנחנו מביאים נכונות, אפשר להגיד את הכסף. זה בסדר גמור שיתנו נת"צ בתוספות שירות בסוף, משרד להגנת הסביבה, כל דבר שאנחנו רוצים, שמים לנו תנועות כאלה, שכרשות מקומית ובסוף פוליטיקאים והחלטות באומץ, אנחנו לא מצליחים לקבל את הכסף. כן. לא, אני מדבר על אותו תקציב שנועה הזכירה שעבר בשנת 2021, שכלל סכומי עתק לתחבורה הציבורית, ופשוט מאוד לא היו תוכניות מוכנות כדי לממש אותו, ועד היום הוא לא מומש, אפילו לא בחלקו הקטן. לפני חודש היה כאן אירוע כזה בנושא תכנונים, והיו כאן מתכננים, נתיבי איילון וחברות ממשלתיות. הם הציגו תוכניות שמתגלגלות כבר שנים, ונמצאות על השולחן של מקבלי ההחלטות. הן לא קורות, הן תוכניות טובות. יש כאלה ויש כאלה. עכשיו למשל פתאום יש כסף ל-BRT, בסדר? לתוכנית BRT. אני יכולה לתת זווית שונה? אין תוכניות. אני רוצה לשאול שאלה, אמרו לי שרק שנתפרץ. בבקשה, תתפרץ. אז ככה, מדינת ישראל היא מדינה ברמה אירופאית, עם גידול פריון של אפריקה. האם יש לנו סיכוי לתגרי התחבורה בכלל, לא רק הציבורית, מצוי ורצוי,
אם בקצב של 2% גידול בשנה, נצליח בכלל לפתור את בעיות התחבורה. לפי מה שאני מבין, הבעיה היא אפשרית, אבל היא לא בתחום התחבורה, היא בתחום הפריון. אני מבקש את ההתייחסות שלך. כן, אז כבר רק רצית לדבר, אסנת? אני בתור מישהי שיצא לה לעבוד מהצד הייעוצי, מאחורי הקלעים עם כמה ממשלות לא בארץ, אז אין לי את הידע שלך מבפנים, אבל יש המון דיסוציאציה בין חלקים שונים שכולם חיוניים לאותה החלטה. עזבו שנייה פוליטיקה או לא פוליטיקה, למרות שפה שרים מההסתכלות שלי מהצד יורדים לרמה של איזה נתיב באיזה כביש יהיה, אבל יש המון חלקים, אוקיי, שזה כמו שעכשיו אני אקח קבוצת מתכנתים ואנחנו רוצים לבנות מוצר, מתכנת אחד למד קומדור, אוקיי, שזה טכנולוגיה שאולי קצת התיישנה, יצא כבר לפנסיה, גררו אותו חזרה, כי זה עכשיו צריך להתחבר לטכנולוגיית ה-AI של האוטובוסים, וככה זה גם נראה ברמה של תכנון וביצוע. זאת אומרת, יש המון דיסאסוציאציה כזאת בין חלקים שונים, ופה כל החלטה, התוקף שלה לפי הגלגולי ממשלות הוא כן משהו כמו 2 שנתיים. זאת אומרת, ה-life cycle של לייצר מוצר של נתיב תחבורה ציבורית, טכנית לא יכול להתרחש ב-life cycle של 2 שנתיים. גם אם יש תוכניות מוכנות, הן תמיד כבר לא בתוקף. אז אני מסתכלת מהמחקר רוחב שעשיתי בשביל הסשן הזה, כמעט כל מקרה של ייצוא מוצלח כלל שילוב של חברות פרטיות גם בתהליך. ולא בגלל שחברות ציבוריות לא יודעות לעשות את זה, אלא פשוט לפעמים לחברות פרטיות יותר קל להיות הגורם המקשר בין החלקים הציבוריים דווקא. וזה משהו שהמון פעמים בתור מישהי שהייתה בכובע ייעוצי הרבה שנים, ייעוצים זה כאילו, אתה יודע, הערפדים ששותים את הכסף הממשלתי, אבל המון פעמים היו באים אלינו לשאול אותנו מה המשרד השני עושה, כי רק לנו יש גישה לשניהם בזמן אמת. ואז כאילו לא צריך, זה לא דבר רע, וגם לנו הפרטיים היה חובת שקיפות והיענות הרבה יותר גבוהה מה שאפשר לדרוש ממשרד גדול, וזה כמו גוף, אתה לא יכול לבנות שלט ושרירים בלי שיש שום ליגמנטס בגוף שמתפעלים את זה. אז יכול להיות שיש פה עניין של חדשנות שהוא לא פר משרד, אלא איך לגרום למערכת לעבוד בצורה יותר יעילה ביחד בין מערכות. כי עכשיו למשל יכניסו אגרת גודש, יופי, אין מספיק אוטובוסים להכיל את האנשים החדשים. מחר יוסיפו נתיב תחבורה ציבורית, יופי, אבל גם אפילו אוטובוסים זה לא יספיק להכיל, כי יש יותר אוטובוסים גם שהנתיב התחבורה ציבורית יעמוד בפקק. זאת אומרת, ואז צריך לסלול עוד כביש, זה בכלל משהו אחר, ברמזורים זה משהו אחר, זאת אומרת, יש פה איזו חיברות שהיא מאוד רופפת מהצד שלי, בתור סטארט-אפיסט שלי לא נותנים 2 שנתיים להרים משהו. כן. ענן, אני עובר אליך. החמאת קצת לממשלה עם הסכומים במצגת. תוכנית אסטרטגית... לא, רגע, שנייה. תוכנית אסטרטגית דיברה על 20 מיליארד שקל. פה, ואז בתקציב הראשון שעבר, אחרי שהתוכנית הזאת הוצגה, נתנו 1 מיליארד שקל מתוך ה-20. ואז אמרו, טוב, ניתן 1 מיליארד ושנים הבאות נראה את ההתקדמות, ואז חתכו את זה ל0.5 מיליארד, ולדעתי עכשיו זה כבר לא מופיע בכלל בתקציב 25. אז לשמחתי אתה מדבר על נושא שהוא לא, שאני לא נוגע בו. אתה מדבר על התוכנית האסטרטגית לכבישים, אני מניח. לא, אני מדבר על התוכנית האסטרטגית שבנתה חברת נתיבי איילון, כן, סליחה, לתשתיות ביישובי החברה. אז זה... התשתיות בסוף נועדו לתמוך נכון, ואגב, אחד הדברים החשובים שכן הצלחנו להכניס לתוך התוכנית הזאת, שזה by default יכלול תכנון תשתיות תחבורה ציבורית, ופרויקטים שמקדמים תחבורה ציבורית יקבלו תעדוף, ומרחבים אורבניים צפופים יקבלו פקטורים. תשמע, כאילו בסוף התקציבים היו אמורים להגיע לכבישים, מה שגם מאפשרים להעביר אוטובוסים כמו שאמרת. ושני ההשקעות האלה צריכות ללכת יד ביד. כי בסוף גם אם יש המון תקציבים לאוטובוסים,
אתה לא תצליח להעביר את אותם אוטובוסים על אותו ציר, ואם כן, זה לא כל כך יהיה יעיל לייצר רשתות תחבורה ציבורית. יש מקרים שבהם אתה יכול לתאר מצבים שיש כסף לתוספות שירות, אבל אי אפשר להסיע את האוטובוסים כי התשתיות לא נמצאות בקצב המתאים? יש מקרים נקודתיים שאנחנו מחכים לביצוע תשתיות, למשל הקמת תחנות חדשות כדי להרחיב את הכיסוי, וזה קורה מכמה סיבות. מצד אחד, לפעמים מול רשויות מקומיות אנחנו מקבלים צפי לפיתוח ואכלוס של אזורים חדשים, וזה לא באמת תומך, ובמקרים אחרים זה פרויקטים או שהרשות המקומית צריכה לבצע, או פרויקטים של משרד התחבורה שצריכים לקדם, והפרויקטים מתעכבים מן הסתם ואנחנו מחכים. אבל אלה באמת דוגמאות נקודתיות. אני דווקא כן מתקשר למה שהזכרת לגבי התוכנית האסטרטגית לכבישים. אני חושב שהתוכנית האסטרטגית לכבישים, אם היא הייתה קורית או קורית בקצב שהיא אמורה לקרות, אז זה באמת היה מביא בשורה מאוד מאוד גדולה ליישובים הערביים. כי התוכנית האסטרטגית הזאת באה לייצר רשת כבישים הכרחית בתוך המרחב העירוני הבנוי, אבל רשת שגם מאפשרת תחבורה ציבורית, ואנחנו בונים על זה גם בתוך התוכניות האסטרטגיות של רשתות האוטובוסים. אנחנו מסתכלים על זה שם גם. כן. טוב, עכשיו נשנה קצת קונספט של שיחה, כי אני רואה שמישהו שם פתח עיתון מאחורה. אני לא רוצה שלא ישתעמם. אם זה גלובס זה בסדר, אבל זה לא. אוקיי, תמשיך אדוני, סליחה על ההפרעה. בואו נדבר קצת על מה המדינה כן עושה, ונשמע את דעתכם האם הרפורמות האלו יכולות לשפר או לא יכולות לשפר, יכולות לגשר על הרצוי ועל המצוי או שלא. אז חלקכם התייחסתם לזה גם בדברים שדיברתם עליהם, אבל בכל זאת נעשה איזשהו סבב מהיר. אז נתחיל עם רפורמה בתעריפים והוזלת עלויות. בתקציב 2025 אמורים להיכנס הוזלת עלויות משמעותית לאוכלוסיות יהודיות, כמו למשל מדד סוציו-אקונומי 1-5, ממש ברמת השכונה. זאת אומרת שאם אני גר בדרום תל אביב, אני אקבל הנחה, אבל אם אני גר במרכז תל אביב אני לא אקבל הנחה, שזה דווקא דבר מעניין שעשו, וזה מצטרף באמת לנסיעות חינם מעל גיל 65 ולא 75 כמו היום, והעמקת הנחות נוספות. אני חושב שאפשר לענות, ואני תקנו אותי אם יש פה אי הסכמה. זה מדובר במהלך פופוליסטי מזיק ומיותר, וזהו, אפשר לעבור הלאה. אני לא יודע, נועה הייתה מהוגות הרפורמה הקודמת. נועה אמרה שהסובסידיה כבר היום... לא, נועה הייתה מהוגות, אני יודע, היא הייתה מהוגות הרפורמה הקודמת, ששם נתנו נסיעה בחינם מעל גיל 75, אז אני אומר, אם כבר נתתם מעל גיל 75, ולא סבסדתם בדרך אחרת את האוכלוסייה הקשישה לבדרך הזאת, אז למה לא מגיל 65? כאילו, מה הופך את הרפורמה ההיא ללא פופוליסטית, ואת הרפורמה הזאת לכן פופוליסטית? גם פופוליסטית. רגע, אז אני אגיד שנייה שהמהלך הגדול שנעשה ברפורמה של דרך שווה, היא ליישר את כל תעריפי התחבורה הציבורית ולהפוך אותם למבוססי מרחק. והדבר הזה הוא, אני מבחינתי, כמי שהייתה סמנכ"לית כלכלה, אמרתי, אני לא מוכנה יותר להביא תקציבים לתוך המערכת, כשסובסידיה היא מחולקת, כאילו על בסיס מי שנכנס למשרד ראשון. בסדר, יש גבול, בסדר, גם זה עוד מילא, אני אומר לך, אין לזה תקדים בכלל לתקציבים בסדרי גודל האלה. בסדר, כשאנחנו שומעים על כל מיני דברים שמחולקים, אנחנו בדרך כלל מדברים על עשרות מיליוני שקלים, מדובר במיליארדי שקלים, ואי אפשר היה ללכת בכלל קדימה מתחבורה ציבורית בלי זה. זה רגע שנייה, מה היה בליבה של הרפורמה, מעבר לזה אגב, שאפשרה לנו, בסדר, ברמה הטכנולוגית וברמת השירות לקוחות שלנו, גם להסביר לאנשים מה התעריפים שהם משלמים, ובעצם לאפשר את התשלום בדיעבד, שהוא בעיניי מדהים ברמת השירות לקוחות, שאני יכולה לעלות לאוטובוס ולא לחשוב יותר אם אני צריכה חופשי חודשי, או... זה דבר אחד. הדבר השני הוא רגע השאלה הבסיסית, האם כשיש לי יותר כסף במערכת היום, מה שכדאי לי לעשות זה להוזיל את השימוש, או כדאי לי לשים עוד שירות.
וחד משמעית אני אומרת שכדאי לשים עוד שירות. זה ברור, בנקודת האופטימום שאנחנו נמצאים, אנחנו כבר נמוכים מאוד בתעריפי תחבורה ציבורית שלנו. בגלל זה, אגב, אני גם תומכת בעלייה של התעריפי תחבורה ציבורית. אם אנחנו רוצים להמשיך ליצור פער בין התעריף שאני משלמת על האוטובוס לבין מה שאני משלמת ברכב, כדאי שבאיזושהי צורה נעלה את מחירי הרכב. אגב, לא לכולם, כי אין סיבה שאנשים ישלמו הרבה על הרכב שלהם אם הם נוסעים באזורים כפריים שהם לא מייצרים בהם עלויות חיצוניות. בסדר? ולכן זה בעיניי, ככל שנכנס כסף אני רואה שבזה אתה פחות מרוצה. אחרי שהראית לנו את התוצאות, שכל מי שיש לו רכב הוא בגדול יותר מאושר בחיים שלו. את עושה טעות, תסתכלי עליי, תראי שאני מרוצה. תדעי על מי תסתכל. אני יודעת, אני לא צריכה, מה שנקרא, אגף הכלכלנים פה. רגע, אבל אני רוצה להקשות. אין ספק... אין ספק, וראינו את זה בהרבה מאוד מחקרים, שאנשים לא מגיעים לתחבורה ציבורית כי המחיר יותר זול ולא עוזבים בשביל זה את הרכב הפרטי. אבל המחקרים האלה לא מתייחסים לאותם אנשים שתלויים היום בתחבורה הציבורית, שאין להם רכב פרטי, ושיכול מאוד להיות שהעלאת מחירים, גם אם הם מחירים קטנים, היא משפיעה מאוד על רמת החיים שלהם ועל היכולת שלהם להגיע להזדמנויות. הטיעון היחיד שלי בעולם של התעריפים, זה קצת קשור לשיחה שלנו מקודם, לא כל מטרה שיש לי, אני צריכה להשיג אותה דרך התחבורה הציבורית. וגם כמה אפשר לסבך את תעריפי התחבורה הציבורית, בסוף צריך איזה מנגנון, בסוף עומד שם מישהו בעמדת על הקו, צריך להצליח להסביר לנוסע שמגיע כמה הוא הולך לשלם, מתחיל להסתכל, לפתוח לך את זה, באיזה רחוב אתה גר, באיזה רחוב אתה לא גר. בסוף, אם יש לי מטרה, ואגב, בעיניי, לאפשר לאנשים שהנסיעה, לאנשים מסוציו נמוך, תהיה להם שקופה כדי להגיע לעבודה או להשכלה, זה מטרה מבורכת. פשוט לא בהכרח השיטה הכי טובה לעשות את זה, זה דרך התעריפי תחבורה ציבורית. זה הכל. זאת מטרה ראויה, ולא בטוח שהאמצעי הוא הקל ביותר והמכוון ביותר. יש לדעתי איזשהו מחקר של הרשות הארצית לתחבורה ציבורית, שניסו לבדוק למה אנשים לא משלמים באוטובוסים. קצת של כלכלה התנהגותית. יש את זה מצגת במפגש הבא. אז מעולה, אז אני לא אהיה במפגש הבא, אז לא אכפת לי לשרוף אותו. מבקרי התיקופים, ועכשיו אין שום בעיה, אתה תראה בחודשים הקרובים איך יש פי 5 יותר תחבורה ציבורית. מה שקרה זה שהתחילו לבדוק אותם. כן, אבל באמת מה שמצאו שם זה שהרבה פעמים הנוסעים לא מרגישים שהנסיעה שווה את כאילו אם אני עולה על אוטובוס מפוצץ ואני לא זה, אני בכלל לא אתאמץ לשלם, כי מה זה, אני צריכים לשלם לי שאני נוסע באוטובוס כזה, לא אז... אוקיי, אתה מבין שהסיכוי שיתפסו אותך הוא יותר קטן. נכון, גם זה היה. אז זה לא בהכרח כלכלה התנהגותית, זה שיקול רציונלי. לא, גם זה היה, היו שם כל מיני שיקולים, גם הנושא של איפה אתה ממקם אגב את עמדת התיקוף, והיכולת להגיע אליה בקלות ובמהירות היא גם משפיעה. יש עוד דברים, לא הכל כלכלה קלאסית. שיאממתם אותנו עשרות שנים, תנו קצת כלכלה התנהגותית גם. יש בפודקאסט 2 פרקים על זה. אז... כן, רגע, יש שם שאלה שעוד לא ענינו עליה. נכון. אם ירשו לי, אני מוכן להתייחס. נכון, אבל אנחנו כבר נתייחס. יש פרק שלם של שאלות מהקהל, שהוא אחרי הסבב המהיר הזה. אוקיי. כן. בסדר, אז בואו נעבור רגע, לפני שאנחנו עוברים לנושא הבא, עכשיו אנחנו נעשה הפעלה לקהל, ואנחנו נשאל את הקהל, מי חושב שהוזלת המחירים בתחבורה הציבורית היא צעד שהוא נכון לעשות? אפשר להצביע מי שחושב? לא, אני מדבר על הוזלה. מי נגד? מי מתלבט? מי שינה את דעתו בעקבות דברים שנאמרו פה היום? וואו. אולי כדי לשאול מי ייסע יותר בתחבורה ציבורית אם המחירים ירדו? לא, רגע, שנייה, קרל רוצה... רגע, יש פה מחאה על הדרך שבה נשאלו השאלות. נכון, השאלה הוא... זו שאלה פופוליסטית, כאילו צריך לחשוב על זה עמוק, זה לא כזה פשטני. השאלה דווקא לא פופוליסטית, אם השאלה הייתה פופוליסטית, אז כולם היו מרימים את היד
לא, הוא פופוליסטי במובן שהוא פשטני מדי. למי אתה רוצה להוזיל את זה? איך אתה רוצה את זה? אני חושב שרכבת הוא יחסית יקרה, ובפועל זה אומר שאנשים עם מעט מאוד כסף הם לא ניסו ברכבת כי זה יקר מדי והם מסתדרים מאוטובוס שלוקח יותר זמן, פחות אמין, פחות נעים. האם זה נכון? למה אנחנו עושים את זה? לא ברור לי. רציתי להגיד משהו אחר. מה אכפת לי? כל המערכת התחבורה לא צודקת בכולם, זה אנחנו רוצים? לא, בדרך כלל אנחנו לא עונים מה אכפת לי כשאנחנו רואים שמשהו best practice בכל העולם. זה לא best practice, זה בכלל לא best practice, זה פשוט דוחה אנשים שהם צריכים להגיע מחוץ למערכת הרכבת, אוקיי? אנשים במצב סוציו-אקונומי נמוך פשוט לא משתמשים ברכבת כי זה יקר להם מדי, מחכים ומוותרים על נסיעות בגלל זה. אז אם יש בעיות בעלות זה בהחלט ברכבת, ובארץ זה לא כל כך נורא בגלל שאין הרבה רכבות, אבל יש לא מעט ערים עם כן הרכבת, זה פוגע באנשים. ואז אם אנחנו מדברים על השאלה צריך להוזיל את התחבורה הציבורית, זו שאלה לא נכונה. רציתי להגיד דווקא פה שני דברים. א', שהרפורמה היה גם צודק במובן שלפחות כל אחד משלם אותו דבר וזה צודק, זה יותר נכון, ובצד שני אין מערכת תעריפים צודקים, אוקיי? בכל דבר יש בעיות ויש אנשים שמפסידים ומרוויחים ויש משהו בעד זה ובעד זה וזה לא יהיה מושלם אם אתה לא עושה זה לפי בן אדם ואתה לא רוצה את זה, אז זה תמיד פשרה, זה פשרה. אני רק רוצה להבהיר שכשאמרתי קודם, להבהיר נקודה, כי אמרתי קודם שיש קונסנזוס שזה רע, התייחסתי לרפורמה של צוות תחבורתי של מירי רגב. לא התייחסתי לדברים שנועה דיברה עליהם שהם עשו דברים נכונים. שוב, למעט אני חושב שחינם מגיל מסוים, אבל בסדר. בוא נראה שתגיע לגיל. הנושא הבא, ואז אנחנו נעבור, ממש נעשה את זה מהיר ונעבור לשאלות הקהל, כי הבטחנו ותכף נגמר לנו הזמן. חניוני חנה וסע ונתיבים מהירים, גם זאת רפורמה שמתרחשת עכשיו. מי חושב שזאת רפורמה שהיא טובה לתחבורה? אני אסביר לקהל. בכניסות לגוש דן בעצם נבנים בשנים האחרונות נתיבים מהירים שלו כבישי אגרה, כמו שאנחנו רואים בכביש מספר 1, עם חניוני ענק, חניוני חנה וסע לידם. מה? ובגדול מחניוני חנה וסע לא אומרים לצאת שאטלים, או שפשוט מי שבוחר לנסוע ברכב פרטי ישלם כסף בכביש אגרה. ועכשיו נבנים עוד נתיבים כאלו לאור ההצלחה השנויה במחלוקת של הנתיב הראשון, אז נבנים עוד נתיבים כאלו בכביש החוף, בין שפיים לראשון לציון, שיפתח השנה, ולאורך כביש 5, עם שפע של חניונים בקסם, תקווה, מורשה. בימים האחרונים שמענו הרבה מאוד את עמדתו של רון חולדאי בנושא הזה, והדבר יגיע מחר להכרעה במועצה הארצית לתכנון ובנייה. אני רוצה לשאול אתכם, האם הפרויקט הזה שמבוצע בשיתוף המגזר הפרטי, האם הוא מקדם את התחבורה הציבורית או מזיק לה? מישהו רוצה להתייחס? מישהו חושב שזה לא מזיק? תראו, יש עניין של מה באמת הדבר הנכון לעשות, ובאמת יש פה משהו מאוד עקום עם הנתיבים המהירים האלו. למרות שוב, אני מאוד אוהב את הנתיב המהיר לשימוש האישי שלי, אם אני בא ברכב מירושלים לתל אביב, אבל בראייה מערכתית זה קצת מטופש כל העניין הזה, נכון? למה אתה צריך לבנות חנייה ענקית ולהוסיף שאטלים בחינם, שאגב עושים סיבוב גם בתל אביב, אבל אסור להם לעלות או להוריד נוסעים, שבמקום זה צריך לטפל בבעיות בצורה אמיתית, מהשורש, כלומר אגרות גודש ותחבורה ציבורית, זה הדבר הנכון. אז בואו נדבר על אגרות גודש. כל דבר כזה הוא בריחה מהפתרון האמיתי. תרשה לי רגע עוד משפט או שניים. לגבי אגרות גודש, זה טעות לחשוב שזה בעייתי, כי זה מציף את התחבורה הציבורית. אז לגבי הערה, יש פה איזה מין מחשבה כזאת, שאם מטילים אגרות גודש, הנה ניקח שוב את מנהטן כדוגמה, אז גם בסך הכל 8% מהמכוניות ירדו,
חלק מאוד קטן הלכו לתחבורה הציבורית. איפה זה מגדיל עומס בתחבורה ציבורית? כמובן אם ההיצע קשיח, למשל המטרו. אבל אם זה אוטובוסים, אז האוטובוסים גם נוסעים יותר מהר. אז אפילו בלי להשקיע, כבר מקבלים יותר שירות של אוטובוסים. כמובן שבהשקעה, ואני רוצה ברשותכם לספר בהקשר הזה בדיוק, עשינו לפני 4 שנים אני חושב איזה כנס מול משרד האוצר לגבי המטרו בתל אביב, ומאוד מתלהבים במשרד האוצר להשקיע במטרו בתל אביב. אני אמרתי, היו לי 2 הערות על זה. אחת, בואו, סככה אתם לא מסוגלים לבנות לי, אני לא יכול לנסוע באוטובוס שעוד גרתי בצפון הישן, יש לי אוטובוס ממש קרוב לבית עד אוניברסיטת רייכמן. אני לא יכול בקיץ לנסוע באוטובוס הזה, כי אין שם צל בכלל. כמובן שבגלל הפקקים, האוטובוסים אף פעם אי אפשר לדעת מתי יגיעו, אז בממוצע אני עומד 10 דקות בשמש, זה פשוט בלתי אפשרי, אני לא יכול לבוא אחר כך לכיתה ללמד שאני כולי מלא מים. בוא, אם אתה גר בצפון הישן, זה לא המקום פה לבקש רחמים. לא ביקשתי רחמים, עברתי לרמת החייל, יש לי עכשיו חנייה פרטית, והכל בסדר. ניסיתי לנסוע באוטובוס, אבל הערה נוספת, נקודה נוספת שיותר חשובה לענייננו. הדיבור על המטרו הזה הוא בעייתי. באיזה מובן? כי הנה פתרנו את הבעיה, נעשה מטרו. אני אומר לידידי צביקה אקשטיין, צביקה אתה תהיה בן 100 כשהמטרו הזה יעבוד, מה אתה כל כך מתלהב? בוא נעשה לפחות, לפני שאנחנו מחליטים על השקעה מטורפת בהיקף שלה, בוא נעשה את מה שאנחנו כבר מסכימים שהוא נכון, נפנה את הכבישים ונגדיל בהשקעה שהיא אפסית לעומת השקעה במטרו, נגדיל את היצע האוטובוסים ונשפר שיפור אדיר ומיידי, בלי מסילות, בלי השקעה. אבל זה לא עושים. למה? חזרנו לאותו סיבוב, פופוליזם. תודה רבה. לי נשמע להגיד אמירה כמו שלא צריך מטרו כי פשוט יפנו את הכבישים, זה נשמע לי אמירה פופוליסטית. אבל רגע, בוא נפסיק רגע להידיין פה וגם ניתן לקהל, כי הבטחנו בכל זאת שאלות. בדיוק, אז אנחנו נתחיל. אם ירשו לי אני אשמח להתייחס. רגע, שנייה, אולי יש מישהו אחר, כי פשוט יש רצף עומר מואב, אם יש מישהו אחר שרוצה להתייחס. נדמה שלא דיברתי ככה הרבה, אבל רגע, יש שאלות שנשלחו בברקוד, אז אנחנו נעבור אליהם וגם... מה זה? אז מה, להתעלם מכל השאלות שנשאלו בברקוד? לא, זה יכול... אוקיי, אז כן. אז נשאל... ככה, סיוון שמואלביץ', מנכ"לית 15 דקות, שואלת איך אתם רואים את שיתוף הפעולה עם הרשויות המקומיות, אם זה דבר שמועיל או מעכב. היא שאלה את זה בהקשר של החברה הערבית, אבל תרגישו חופשי גם אתם להתייחס. וגם היא שואלת למה אין פתרונות מותאמים לכמות, לצפיפות ולטופוגרפיה, כמו מוניות שירות ומיניבוסים. אז אני אתייחס לחלק הראשון של השאלה. אני חושב שזה קשר מורכב, it's complicated, אוקיי? הייתה אמירה, אני לא זוכר מי מהדוברים אמר שלפעמים צריך מישהו שיגיד לך מה טוב עבורך. לפעמים בחלק מן הרשויות המקומיות יש חוסר תפיסה בנושא של התחבורה הציבורית. זה אפילו מגיע לרמה של מחלקות הנדסה שלא מבינות את התהליך של איך לתכנן תחנת אוטובוס או איך לאשר תחנת אוטובוס. כמובן שהכישלון של זה דו צדדי, זה לא צד אחד. אבל יש ברשויות המקומיות או יש ידע מקומי שאי אפשר לפסוח מעליו. כאילו זה טוב וזה יפה שאנחנו לוקחים הנחיות, לוקחים מפות, בונים היררכיה, עושים קווים מסורטטים יפה, מתוכננים יפה, אבל אי אפשר לפסוח מעל הרשויות, כי לפעמים ההבדל העיקרי הוא בנקודה הזאת, בדיוק שם. אבל יש לי גם ביקורת עצמית עלינו, או על הפורומים כמו הפורומים שלנו. יש לנו אי יכולת להגיד את הדברים כלפי חוץ, בין אם זה לרשויות המקומיות או בין אם זה לציבור הרחב. כאילו, אני מתחבר לאמירה של בוא נפנה את הכבישים עכשיו, נכניס את מה שאפשר להכניס, ואני לוקח את זה על העיר שלי, בוא נוריד מסעה אחת, לא את כל הכבישים, מסעה אחת או נתיב חנייה אחת ונכניס נת"צים בכל רחוב
פאולוס השישי, ואני פותר את כל הפקקים של נצרת מ-50 שנה האחרונות. הציבור מורט את השערות. הם לא מבינים מה, כאילו אני סוג של חייזר, ואני רואה את זה, כאילו בהתחלה אמרתי, אוקיי, אני נצרת, עיר ערבית, לא תופסים את זה עדיין, אבל אני רואה את זה גם בתל אביב, כאילו כביכול שיש מערכת תחבורה טוב. יש צורך לבנות או קואליציה עם רשויות מקומיות או עם אנשי מקצוע מעולם התכנון הרחב יותר, לא רק התכנון התחבורתי, כדי להעביר את המסרים האלה ולהשתמש בידע המקומי של הרשויות המקומיות. זה כמו שפרופסור רעב אמר, אחרי שתעשה את זה, תשאל מי רוצה לחזור אחורה? אף אחד, נכון. זה דבר שני רגע, אני רק מסיים את השאלות שנשאלו בדרך שבה התבקשו, אז אנחנו כמובן נפרגן למי שממושמע. טל רביב מאוניברסיטת תל אביב, רגע, שנייה אחת, אנחנו כבר נפתח את זה גם למי שלא שלח את השאלות. אז טל רביב מאוניברסיטת תל אביב שואלת את קרל, האם יש מתאם בין תוצאות הסקר למדדים אובייקטיביים של זמינות התחבורה הציבורית באזור המגורים של הנשאלים, ואיך ישראל בהשוואה להולנד? ויש עוד שאלה שהיא מופנית אליך מיובל, איך מתמודדים עם העובדה שאנשים מתרגלים גם לרע וגם לטוב, והציון חוזר לאמצע אחרי השינוי? לא בדקנו מספיק טוב, אני חושב, הקשר בין הסקר הראשון והנגישות בתחבורה ציבורית. להפתעתי, כן השתמשנו במדדים די פשטניים של נגישות בתחבורה ציבורית על ידי צפיפות, ויצא, בסקר יצא פשוט אין קשר בכלל, כאילו איפה אתה גר לא משפיע על התלונות וכאילו הקושי בהגעות, וזה הפתיע אותנו מאוד. זה יכול להיות מדגם קטן מדי, כמובן לקחנו בחשבון בעלות הרכב, ההכנסה וגודל משק בית וכל מיני דברים כאלה, גיל, רמה סוציו-אקונומי. לא יצא, ומאוד מפתיע אותי. בצד שני, כן ידוע מהספרות שכאילו אנשים שמודגרים בתחבורה, הם חיים בכל מקום באמת. אז כי יש מגוון של אנשים, ויש אנשים שמפחדים לנסוע בתחבורה ציבורית, יש אנשים שדואגים שפוחדים מלהיות בחלל קטן, אז בגלל זה יש להם בעיה, ויש אנשים שמפחדים לנהוג ולא יכולים לנהוג בכביש המהיר. אז יש כל כך מגוון גדול שכאילו זה יכול אולי להסביר את זה. שנייה, מה היה? וזה בטיפול, עדיין אנחנו מנתחים את זה. אני בטוח שבסקר רגלי נסיעות שאנחנו כן בדקנו, ראינו ברור ומובהק קשר בין צפיפות, וצפיפות הולך ביחד עם תחבורה ציבורית יותר טובה, מדד של נגישות של ניידות שהוא יותר גבוה. שם זה היה ממש ברור שיש מדדים אובייקטיביים שהולכים ביחד עם התוצאות של סקר רגלי נסיעה. ואני חושב שכל המדדים, כאילו צריכים למדוד נגישות, שמדד אחד, נגישות בתחבורה ציבורית ובכל הכלים, כדי לדעת למי אין נגישות ליעדים ומי יש לו. אבל בגלל שזה תמיד נשאר אמורפי, נגישות למה? מה זה אכפת לי? אני עובד באוניברסיטות ולא יכול לעשות שום דבר אחר. אז סך הכל יש לי נגישות ל5-7 אוניברסיטות בארץ, אז אין לי נגישות טובות. אז איך אתה מודד לי נגישות בכלל? אז השאלות האלה, בגלל זה כדאי להסתכל גם על ההתנהגות של בן אדם ולבדוק אם יש לו קל לו להתנייד. בגלל זה אני למדוד נגישות, לעשות סקר ולחקור את הסקר רגלי נסיעה. מצוין. אז אני רק רוצה להגיד, אני אוהב להגיד שזה גן עדן, זה לא גן עדן לצערי. אמסטרדם זה נהדר, רוכבים הרבה על אופניים, אבל האחוז נסיעות בתחבורה ציבורית 12-14% בכלל הארץ. זה בכלל לא דוגמה טובה. תלך לציוריך, תלך לוויינה, תלך לפריז, תיקחו מזה דוגמאות. טוב, אני רק רוצה פשוט להסב את תשומת לבכם שהקפה כבר מתחיל להיות מוכן והוא מתקרר, ונורא כיף שכולם יושבים ובעניין וגם אתם משתפים פעולה ואתם נשארים פה למינגלינג, נכון? אז אני חושבת שפשוט אנחנו לא איזה פורום ענק, אז אפשר יהיה לתפוס אתכם ככה על הקפה ועוגה ולשאול את השאלות. אם יש איזה משהו שנראה לך שהקריטי, אז בשמחה. לא רק מלא אנשים שהבטחנו להם, לא אבל הם פה. תודה רבה, תודה. תודה לכולם, וניפגש במפגש הבא.